איזה יופי של תזוזה, בנים וגם בנות, אז 4 למסיבה, וכולם עכשיו לרקוד. אין אחד שעזר לא הכיר ולא הצמיד אותה לקיר. עזר הספר המלחמתי באולפן, הוא זורם על הפלואו ונותן את כל השואו תמיד על קו הזינוק, ורק תגידו לו גו, מאפנט את הנשים ומספר את הראשים עם לוק של בוק בדוק. הוא תמיד ממש מרשים. אז היה כבר שיר ראשון, היה שני, עכשיו שלישי. על הספר מספר 1 ואל תיקחו את זה אישי. נכנס למסיבה ידיים אופ מתרוממות, ועכשיו כולם ביחד. ולמרות הצעקות על מלחמה ובלגן, הוא איש שלום תמיד רגוע. אז תגידו יאמן, אתם שומעים עכשיו את השיר הזה, בחור ובחורה, ואופה היא נזכרת, יש לי תור במספרה? התוספת של התופסת שאופ נתפסת בשיער, כי הוא מלך התספורות. עזר הספר תמיד נמצא שם בשבילכם, ואין מצב שהוא יזוז. קדימה אחותי בואי תזיזי את הכוס. איזה יופי של תזוזה, בנים וגם בנות, אז 4 למסיבה, וכולם עכשיו לרקוד, מרימים את הידיים ועושים הרבה כבוד. אם תפתח את האוזניים תמיד תשמעת. מרוב החרגולים כולם קלטו את העניין. אתה רואה את השיגעונות על ילדים שעוד בגן, פנסים פה, פנסים שם, וצורות של שיגעון. מאיפה אתה מביא אותם? מהחלל החיצון? והאימא שוב צועקת, עזר מה עשית? הוא אומר לה כלום, המכונה שלי כמו צ'יטה מתפרעת על הראש ולא מצאתי את הסיבה. אופ נגמר לנו הזמן, אני הולך למסיבה, וקדימה מתלבש הולך לכבוש ובטבר, לעשות הרבה שמח, לא חושב על המחר, מרים ידיים ומניח בקבוקים שוב על הראש. זה עזר הספר שמשתגע בלי לחשוש. אני זה מסטריציק שמביא תמיד שירה, ויבו את המוזיקה ועזר בחורה. אתם הבאתם קצב ששולט פה בצפון, הרבה כבוד ויאללה חבר'ה כולם את הפזמון. איזה יופי של תזוזה, בנים וגם בנות, אז 4 למסיבה, וכולם עכשיו לרקוד, מרימים את הידיים ועושים הרבה כבוד. אם תפתח את האוזניים תמיד תשמעת. מלחמות זה לא פסל ולא מיץ, אלא עזר השפיץ. אין אחד שעזר לא הכיר ולא הצמיד אותה לקיר. עזר הספר המחורגל אוהב מלחמה, שתפוצץ המפעל של אחותיני בעזרת השם. אלוהים תשמע אותי, אני אוהב אותך. איזה יופי של תזוזה, בנים וגם